שיודע לזרום כדי לתת יבול, כדי לתת יבול. זה פירושו של משק החזר, ככה ייכתב לתוך כל ההשקעה של צלוח הגזר. היא השקעה לזמן ארוך, רק אל תעשה לברוך. אור הכרוב ואור הדלת העגבניה לכידון, אור הנחל מסחררת, אור החסה, אור הזמן, אור הטק רתום לפרד, אור הסיירי הטוב, אור הנחל מסחררת, אור היחזו. חמש